ברשות הרש"י כל הלל, חג שמח. אנחנו נמצאים היום בחג החנוכה, חג שהוא מפעם לפעם, פעם בשנה, אנחנו מסתכלים על הנרות ואנחנו אומרים, הנרות הללו קודש הם, ואין לנו רשות להשתמש בהם אלא לאותם בלבד. כל שנה כשאני עומד מול החנוכה ואני מסתכל ואני אומר, הנרות הללו קודש הם, מתחיל לחשוב מה מיוחד בנרות הללו שאנחנו אומרים עליהם, הנרות הללו קודש הם. למעשה הפעם לא ראינו איזה מצווה שאנחנו אומרים עליה, המצווה הזאת קדושה היא, או דבר כזה קדוש הוא. הפעם לא ראינו משפט כזה שאנחנו אומרים בחנוכה, איזה בכלל, הפעם לא אמרנו את זה. ותמיד זה אומר לי, דרשני, מה המשמעות של הנרות הללו קודש הם? הכל פעמים רבותיי, נשאר השאלה הזו בצד, ואני אזכיר לכם מה שראיתי שואלים משם האדמו"ר מצאנז. שואלים על תנו רבנן, נחנוכה מצווה להניחו על פתח ביתו, זה מסכת שבת כ"א, והטעם לזה כדי שיהיה פרסומים פרסומי ניסה. אז הוא שואל, לכאורה צריך ביאור, מה ישנה מצוות לחנוכה שצריך פרסומי ניסה? יותר משאר מצוות שתקנו כמו כתב מגילה, שתקנו לקרותה בחוץ משופר לפרסומי ניסה. אני רוצה להסביר את הדברים. אנחנו יודעים שחנוכה ופורים זה מצוות רבנן, ואלה המצוות יישארו, אולי לעול מעט ישארו עד ביד גואל צדק, כמו שאמרה אסתר, כתבוני לדורות. ולא מובא שחזה יקביעו שהנס של פורים יקראו אותו בחוץ משופר ניסה, רק את החנוכה יש שם פרסומי ניסה. ובאמת השאלה היא טובה מאוד, מדוע? למה חז"ל תקנו את קריאת סיפור של חנוכה לפרסומי ניסה בחוץ? סליחה, סיפור קריאת מגילה בחוץ? טוב רבותיי, אלה שאלות שבאמת יש עליהם הרבה הרבה עמה לדבר. רבותיי, יש הלכה. אם החנוכה נכבית, קיפתה, לא זקוק לך. אם אדם שהדליק חנוכה ונכבית, לא צריך להדליק אותה עוד פעם. אז ראיתי בספר בני סחר, הוא גם שמע שואל שאלה עצומה. הוא בפלא, מדוע לא מדליקים אותה? הרי החנוכה זה, להפך, החנוכה זה מזכיר לנו את הנס הגדול שנעשה לאבותינו. בימים ההם, בזמן הזה, שכמעט וכל עם ישראל התייבנו, ורק מספר קטן של צדיקים נשארו, ואלה מספר קטן של צדיקים הם שעמדו על מלכות הרשעה, שרצו לבלבל את עם ישראל, שרצו להשקיע, להעביר את עם ישראל מתורתם, מהקשר שלהם, מהקדוש ברוך הוא, שעשו עליהם שבת, חגים, מועדים, ברית מילה, נידע, ריבונו של עולם, המצוות שעליהם האדם עומד. אז להפך, ולכן אנחנו מדליקים, ואני שנעשה בשמן, אז לכן אנחנו מדליקים את החנוכה הזאת כדי להזכיר, להודות, להלל, לשבח, לזכור את כל הניסים שנעשו. אז להפך, אם קיפתה, אם החנוכה נכבית, להפך שצריך מיד להדליק אותה. למה קיפתה לא זקוק לה? זו שאלה שהוא שואל הבני סחר, באמת היא שאלה טובה מאוד. רבותיי, יש הרבה שאלות שאפשר לשאול, אבל על כל פנים רבותיי, אנחנו
ננסה קצת ל ל ל לאות מקרוב וגם מרחוק את כל העניינים של ההלכות של חנוכה. אנחנו יודעים רבותיי שאדם שיש לו שני פתחים בבית שלו ויש שני רחובות, אז מצווה לעשות שם חלוקה משומעת העין מכל צד וצד, ככה שלא יחשבו שהוא לא מדליק. מסמע שיש פה פרסום ניסה גדול, למה העולם יודעים שיש שני פתחים, אבל אולי יש אחד שלא יודע, אולי אחד יודע שיש רק פתח אחד ויראה שאין שם חנוכה, אז אתה מפחית מפרסום ניסה. אז ההלכה היא עושים גם פה וגם פה, רואים שכל העניין של החנוכה זה פרסום ניסה. אז באמת, אז עוד פעם תגדל הקושה של הבני סחר. אם זה ככה, אז מדוע לא נדליק אם קיפתה למה לא זקוק לה? רבותיי, אי אפשר הרבה לשאול ולשאול. רבותיי, אני רוצה להגיד לכם משהו. כשאנחנו אומרים הנרות הללו קודשם, כשאנחנו אומרים הנרות הללו קודשם, שתדעו דבר אחד, שבחנוכה זה באמת יום שלא אוכלים בו, לא שותים בו, לא עושים בו סעודה. זה יום של להלל בפה. הפה משתמשים בו לשני דברים. או לאכילה, או לדיבור. הפה משתמשים בו או לאכילה, או לדיבור. אז בחנוכה, הפה משתמשים בו רק לדיבור. רק להודות, להלל, ללמוד, לקבוע עיתים לתורה, לשבח. חנוכה זה, למה? כי הנס של חנוכה היה על הפה. הנס של חנוכה היה על הפה. אז לכן, אדם יכול לחיות בלי לאכול. ואם ימות, יש לו חלק על הרם הבא. אבל הפה, רחמה יצא אדם שאין בו תורה, אז הוא מפסיד גם את העולם הזה וגם את העולם הבא. רחמן יצלן. ראינו שאדם שאוכל טרפה, אז זה איש קרת. אבל אדם שלומד תורה ועוצר, מפסיק מתחי בנפשו. על אכילת טרפה לא כתוב מתחי בנפשו, אבל על לימוד התורה מתחי בנפשו. מי שלומד תורה ומפסיק ואומר מה אילן זה, מה אכילנו, גחל איש. רחמן יצלן. אז על זה יש רק להודות לנרות הללו קודש. כשאנחנו מסתכלים בנרות שהם מסמלים למצוות, והנס הזה נעשה בחנוכה, אז אותו שבחנוכה זהו החג של הלימוד, החג של הבנת התורה, החג של משמעות התורה, החג שצריך להודות לקשרו על זה שאנחנו יהודים ואנחנו לומדים תורה. זה פשוט הנרות הללו קודש הם. בחנוכה מתעורר את הנס, שילו לאלי הנרות לא היינו קיימים היום. שילו לאלי הנרות, לא לאלי המצוות לא היינו קיימים היום. כשאנחנו אומרים הנרות הללו קודשים, זה לא על הנרות שאנחנו מדליקים, על כל המצוות של התורה, על התורה כולה, על הכל. הנרות הללו קודשים. כשאנחנו אומרים הנרות הללו, זה כולל פסח, זה כולל שבועות, זה כולל סוכות, זה כולל הלכות נידה, זה כולל הלכות הכל, הנרות הללו. למה? כי בחנוכה מתעוררים כל התורה, מתעוררת כל התורה, מתעוררים כל ההלכות, מתעורר הכל, הכל על הכל מתעורר על השולחן. לא לחג זה, לא היינו היום פה. לא לי ברית יום ולילה, חוקות שמיים וארץ תשמתי. בחנוכה מתעוררים, במתן התורה קיבלנו את התורה. כל חג יש לו משהו, אבל בחנוכה מתעורר העניין הקיום, מתעורר העניין שלא התבולענו, מתעורר הזה שברוך השם היוונים לא העברו אותנו מהדת, הכל מתעורר. כי היסוף זה כמו רבותיי, אדם שזכה בלוטו, אני עוד חוזר, זה כמו אדם שזכה בלוטו ואיבד את הלוטו, איבד ממש כאן, או אדם שזכה בלוטו ונתנו לו המזוודה של הכסף והלך, לא יודע, הלך להביא משהו, חוזר, לא מוציא את המזוודה שיש בה כסף. זהו, כל העולם כולו חשך,
עבורו. ופתאום אחר כך הוא הולך ומוצא את המזוודה שלו, פותח אותה, רואה שם הכל, כל הכסף, רואה הכל. תתארו לכם השמחה שתהיה לו, יותר שמחה מהרגע שזכה בלוטו. אותו דבר עם ישראל, כשהיוונים כמעט יעברו אותם עדתם, ועכשיו סילקו אותם מארץ ישראל וחזרו ליהדות שלהם, השמחה הייתה גדולה, נרות הללו קודשים. וכמו שומע בן איש חי, מה פירוש שקבעו לשנה הבאה, קבעו שחושמנו חי שעה, לשנה הבאה קבעו את הימים הללו להודות הלאום. אומר בן איש חי, מדוע לא קבעו להודות אולי למיד, למה לשנה הבאה? אז הוא תירץ על השנה הראשונה, לא היה להם על מה לקבוע, כי היו בתוך השמחה. אבל לשנה הבאה הגישו שבשמיים קבעו שצריך להיות יום של שמחה, ימים של שמחה. זה הפשט, ככה אומר בן איש חי. אומר לשנה הבאה קבעו. מה זה קבעו? לא שם קבעו, בשמיים קבעו. למה? כי הגישו התעוררות, הגישו התעוררות של קדושה, כמו שאנחנו יודעים שבכל חג מתעוררת הרוח של הקדושה של אותו חג, בכל חג מתעורר. ראו שבחנוכה התעורר אצלם הנס, אז כשראו שהתעורר אצלם, אז אמרים, אם החג ובשם קבעו, זה סימן שאנחנו נקבע. היה עד היום קבענו את זה, עד היום אנחנו עושים חנוכה ממש בשמחה, משמע שנקבע את זה מהשמיים. אם לא היינו, אפילו שאלה שהם רחוקים מהיהדות מקיימים מצווה זו, משמע שבימים הללו, בימים בזמן הזה, מתעורר הנס הגדול שנעשה רבותינו פעם, וזה מתעורר. רבותיי, לפי כל מה שאני אומר לכם, אני מתחיל עכשיו להבין מה הפשט של פרסומי ניסה. הפשט של פרסומי ניסה הוא ככה, אני לא יודע איך הוא מבין אותו. בוא אני אתחיל מהשאלה של האדמו"ר מצאנז, שאומר, מדוע בפרסומי ניסה שייך רק בחנוכה ולא שייך במגילת אסתר? אלה מצוות דרבנן, על פסח כולם יודעים מה זה פסח, שבועות, כל העולם יודע מה זה שבועות, אין צורך לפרסם, כי בפסח מדברים כל הלילה על כל הבבי סבי מצרים מצרים ואיזה משובה, ומת התורה גם מדברים, ובסוכות יש לנו כל אחד שהוא סוכה, אין לך פרסומי ניסה יותר בבית, בכל מקום שאתה הולך אתה רואה סוכות בחוץ, ברחוב, בכל מקום אתה רואה סוכות. על זה אנחנו לא מדברים, בראש שנה כיפור סוכות אנחנו יודעים מה. אבל בגלל אסתר, מאחר וקבעו את הפרסומי ניסה בחנוכה, למה לא קבעו את הפרסומי ניסה בפורים, ליקו את המגילה בחוץ? רבותיי, פשוט חשבתי, הפרסומי ניסה הגדול זה שעם ישראל חי. מה רצה המן לעשות? רצה להרוג, להשמיד, אנחנו עוד פה, יש לך פרסומי ניסה יותר גדול מזה? אתם מכירים הסיפור של בישוע בן לוי, בישוע בן חנניה, שפעם היה מסתובב עם המלך, עם אדריאנוס קיסר, וראו איזה יהודיות מסתובב ברחוב, ואמר לו אדריאנוס קיסר לבישוע בן חנניה, ראית כבש שהולך בין 70 זאבים ולא נוגעים בו? אומר לו בישוע בן חנניה, כן, אבל אתה לא ראית את הרועה ששומר עליו, לא להרועה כבר זאבים היו אוכלים אותו. האם יש לך פרסומי ניסה יותר גדול מזה שאנחנו עם ישראל מסתובבים בין הגויים, וברוך השם אף אחד לא נוגע בנו לרעה, שונאים אותנו, חוקים את שניהם, רוצים להרוג אותנו, ולא יכולים לעשות את זה? למה? הקדוש ברוך הוא שומר, אדוני רועה לא יחסר. כשהוא הרועה לא יחסר, אף יהודי לא יחסר מן המספר. כולם פה. האם יש לך פרסומי ניסה יותר מזה? תאמינו לרבותיי, כשאני עולה למטוס, אני לבד, בין 500 אנשים, או 600 אנשים, או לא יודע כמה, או בתוך שדה התעופה שיש שם אלפי אנשים, ואני היחיד עם זקן, עם כובע ופאות, מסתובב, כולם מסתכלים עליי, זה לא פרסומי ניסה? זה לא פרסומי ניסה? ודאי שזה פרסומי ניסה. אז לכן רבותיי, אז זה לא קבעו. מציאות היהודי היא הפרסומי ניסה, מציאותו
יהיה פרסום מניסה, לכן לא צריך לקרוא את המגילה בפומבי, משום מה, משום פרסום מניסה, הפרסום מניסה, הנה הוא פה, אתה פה, אתה קיים. אבל על זה שהאדם לא יתבולל, זה הפרסום מניסה. זה הפרסום מניסה. שהאדם נשאר יהודי, והאדם שומע על זהות שלו, זה פרסום מניסה. מה רצו היבים לעשות? לבלבל. רצו להשכיח מאיתנו את התורה הקדושה. ואנחנו עמדנו, ואנחנו ברוך השם עד היום קיימים, ושומרים על הדת. לא רק שאנחנו יהודים עם כובע וזקן בלי דת, לא. עם כובע וזקן ופאות עם תורה. זה הפרסום לניסה. להיות חי בזמן שיש אינטרנט, בזמן שיש פייסבוק, בזמן שיש כל כך טכנולוגיה מתקדמת, בזמן שכל אחד יכול לקנות מכשיר קטן, ויבוא שם כל מיני תועבה, כל מיני סרטים, הכל יכול לראות בו. והאדם הזה מתגבר על היצר הרע שלו, ולא קונה את זה. זה לא פרסום מניסה? זה לא פרסום מניסה. לכן רבות אנחנו צריכים לפרסם את הנשר חנוכה. מה פרסום לפרסם? לפרסם סוגרית, להבין מה היה בחנוכה. מה היה? שהיוונים רצו לבולל, להשכיח, להעביר אותנו מהדת, הייתי מכשירים, אלה המכשירים שיש לנו היום, רק בזמנם היו מכשירים סוגים אחרים של מכשירים, לא היו אותם מכשירים שיש היום. אלה שיש היום, הם יותר מסוכנים מאלה שהיו בידיים של היוונים והרומאים. ועם כל זאת ברוך השם, לא התבוללו, וואו, זה פרסום מניסה, אנחנו מפרסים עם היום, איך אבותינו עמדו בזה, ולכן זה ישמש לנו לדורות, שגם אנחנו צריכים להיזהר, שחס וחילה, הפרסום מניסה כדי שהיא לא נתבולל, הפרסום מניסה, לפרסים שאנחנו עוד עומדים בתורתנו, מחזיקים בה, זה הפרסום, אנחנו מפרסימים את הנס שהיה, כדי שאנחנו נחיה את הנס שהיה, ואנחנו נמשיך עלינו מאותו נס לדורות, מה הנס? שכמו אלה ברוך השם נשארו ולא התבוללו, גם אנחנו נשתדל ונעשה כל מאמצים שלא נתבולל. וזה חשוב, הפרסום מניסה הזאת חשובה מאוד, חשובה מאוד הפרסום מניסה. לכן בפורים זה מדבר על היהודים. בפורים, עובדה שיהודי מסתובב, לא משנה, הוא בן תורה, לא בן תורה, הוא חי, ברוך השם הוא חי, הוא לא הרגו אותו, הוא יהודי, הוא לא הרגו אותו. זה עצמו פרסום מניסה. אבל על התורה הקדושה צריך לפרסם. למה? כי אדם יהודי איך הוא ליפול? צריך לפרסם, כי רבותיי בעמות רבים, מה שווה להיות יהודי עם הארץ? מה שווה להיות יהודי עם הארץ? מה שווה להיות יהודי בלי תורה? מה שווה להיות יהודי חיילה שהוא צבוע? מה שווה? מה שווה יהודי עם זקה ופעוד והוא צבוע ועושה כל מיני שטויות בצנעה? מה שווה? הפרסום מניסה זה לפרסם, לפרסם שהחשמונאים מסרו את נפשם על קדושה שם, כמו שאומר בן ישעי, מה היה הנס, מדוע היה נס של, שבזכות הנס הזה הקדוש ברוך הוא עשה איתם ניסים ונפלאות, שמעטים גברו על רבים, חלשים גברו על גיבורים וכו' וכו'. הוא אומר, כיוון שמסרו נפשם על קדושה שם, אדם שמסר נפשם על קדושה שם, הקדוש ברוך הוא עוזר לו. וזה רבותיי, הפרסום מניסה זה לא עניין של לפרסם את הנס של המלחמה. הפרסום מניסה זה לפרסם את עניין המהותי, העניין שהוא, שאנחנו צריכים לו, שעם ישראל נשאר יהודי, שעם ישראל לא אלמן ישראל, שעוד ישראל חי, עם ישראל עוד חי. ומה פירוש עוד חי? חי, חי והולך בדרך השם, זה הפרסום מניסה. ולכן בחנוכה, בזה שאנחנו מפרסמים בחנוכה את הפרסום מניסה, אנחנו מפרסמים את מה שהיה כדי שאנחנו נחיה את מה שהיה ונעביר את זה להבא. זה הפרסום מניסה, לזה אנחנו צריכים לפרסם. רבותיי, אני רוצה לספר לכם מה זה פרסום מניסה. כשהייתי בבואנוס איירס השבוע שעבר, והיינו שם במשך כמה עשרה ימים, ממש ראינו ניסים ונפלאות. ראינו ניסי ונפלאות, ראינו ניסי ונפלאות, ראינו מה זה פרסום מניסה, ראינו כשדיברנו על התורה כמה אנשים חזרו בתשובה, ראינו את זה, ראינו אנשים עם גויים, עם גויות, עזבו את הגויות, ראינו אנשים שבאו לעבור שבת, שהפעם לא ראו מה זה שבת, לא, מעולם לא ראו שבת, לא ידעו מה זה שבת,
ראו שאיך שהדלקנו את המנורה, את החנוכה בערב שבת, ושמעו מה שדיברנו על חנוכה, שמעו מה שדיברנו על איך חיזקנו, מה זה העניין של חנוכה, ופשוט לא ישנו כמעט 3 בבוקר, כמו להתפלל, וקיבלו עליהם אור תורה ומצוות. היו בעיניים שלי כמה תליתות קטנות, היו לי 6 בעיניים שלי, אמרתי מי שיקום לקחת תלית זה בזכות נרות של חנוכה. כמעט כולם קפצו, כולם קפצו, היו רק 6, אבל שלא היו לי כמה מאות תליתות. זה הפרסום מניסה. כשאדם רואה את אורות המנורת לוקות, והוא חושב על מה שהיה, וחושב את הסוד שלהם, על הסוד הנרות הללו קודשם, וחושב על כל מה, על כל המהלך שהיה מסביב לנרות הללו, זה משפיע עליו, זה משפיע עליו לחזור בתשובה, זה משפיע עליו לעורר אותו. הפרסומי ניסע עוזר לאדם, הפרסומי ניסע עוזר לאדם, לכן נקרא פרסומי ניסע, כי הניס נעשה עמך. כשאתה מפרסם את הנס, אז הנס משפיע עליך, ונעשה נס. גם אם אתה חילוני, נהפך להיות חרדי. זה הפרסומי ניסה. זה מה שחזר אומרים, פרסומי ניסה. ושיש שפרסמים את הנס שנעשה, אז הנס נעשה עם אלה שאף פעם לא ידעו מה זה יהדות. לכן חובה לפרסם את הנס. חובה לפרסם את הנס הזה. כי בנס הזה גנוז, כמו שאמרתי לכם השבוע שעבר, בנרות הללו, כמו שאומר, אוהב ישראל, גנוזים בנרות הללו את האור שהקדוש ברוך הוא גנז בתורה. האור שהקדוש ברוך הוא, האור שנברא בשישית ימים בראשית, והקדוש ברוך הוא גנז אותו הצדיקים. איפה גנז אותו? גנז אותו בתורה. וכשמדליקים הנרות של חנוכה, אז נשפעים מאור הגנוז שבחנוכה. אז רבותיי, זה האור הגנוז. כשאדם מסתכל עליו וחושב על הנס שנעשה בזה, אז הוא נשפע מזה האור, וזה משפיע עליו, ונעשה נס, נעשה לו נס רוחני. מה הנס הרוחני שנעשה לו? חוזר בתשובה. עכשיו אנחנו מבינים מדוע צריך להדליק נר בשני פתחים, משלי אדם שני פתחים, צריך להדליק בו חנוכה כאן וחנוכה כאן, בשוב פרסומי ניסה. למה אי אפשר לדעת, אולי מאותו מהצד השני שף אחד עובר שם, אולי מישהו יעבור שם וחבל לבזיז אותה נשמה, אולי אותו בן אדם יסתכל על נרות הללו ויהרי בתשובה, ויעשה אימוני שיחזו בתשובה. מי יודע? מי יודע? רבותיי, לכן רבותיי אנחנו אומרים, קיפטה לא זקוק לה. מה פירוש קיפטה לא זקוק לה? כשאתה מדליק את המנורה, איך שאתה מדליק אותה, מה אמרנו? הנרות הללו קודשים, אפילו לכמה דקות, כבר משפיעה על הסביבה, כבר זורקת את האור שלה, כבר עשת את הפעולה שלה. העיקר הוא, אתה מדליק אותה. אתה מדליק אותה. והיא נחמית, אתה לא, כבר לא צריך להדליק אותה. למה? כי כבר עשת את שלה, כבר עשת את הפעולה שלה, כבר עשת. זה הכוח שיש בה. זה כמו רבותיי, אני אתן לכם דוגמה. בואו רבותיי, אני אזרוק יהלום אחד באולם גדול שכולו מלא אבנים, ויש לך אבן אחת יקרה. עכשיו אני אגיד, אין אור. אני אגיד לכם, לכו תחפשו את היהלום הזה, ומי שמצא אותו ייקח אותו. זה שלו. יעלה חרס בידיים שלכם. אתם לא, אף פעם לא תמצאו אותה, כי אין אור. למה? תחפשו ותחפשו ותחפשו, אתם לא תמצאו אותה. איך אפשר? יש מיליונים של אבנים קטנים. איך תגלו האבן היקרה הזאת בתוך מאות אלפי אבנים קטנים שבעולם? אבל בוא אני אדלק לכם את האור, אפילו רק שנייה אחת, אני נמתק את האור, אתם מסתכלים, אופ, כבר קלעתי למטרה, הייתם איפה האבן. כי האבן רואים אותה, מיד רואים אותה, רואים אבנים פשוטים והאבן היקרה בין האבנים הפשמיית. אפילו אם אתה מכבד האור, אתה כבר יודע ללכת, אתה מוצא אותה. זה הפשט קיפטה לא זקוק לה. זה רבותיי, זה רבותיי הסוד, זה רבותיי הסוד, שהפעם שהיהודי נדלק לא זקוק להדליק עוד פעם, כי הוא כול נכבה, הוא יישאר דלוק, הנרות הללו קודשים. אפילו אם חסי חיילה זה יהודי פעם יפול מבחינה רוחנית, יבוא יום ויחזו בתשובה, כי השלהבת היא באוויר, הדק היא כבר באוויר.
לכן רבות אנחנו אומרים מעלים בקודש. כל יום מדליקים קצת, כל יום מדליקים קצת, מעלים בקודש, מעלים בקודש. זהו הסוד רבותיי של החנוכה. הסוד של חנוכה זה מוסיפים בדי. אבל אם חיפתה, לא אלמן ישראל. אבל אם לא חיפתה, אז מעלים בקודש. מעלים בקודש. ואם האדם הדליק עצמו וחיפתה וזהו זה, לא משנה. הדקה היא כבר מסביב לו. רבותיי, ליהודי שתמיד המשכיות. הנשמה היהודית מעולם לא תחבא. לכן כתוב, העלות חיית הנורות. פעם שמדליקים אל מול פני המנורה, שזה הקדוש ברוך הוא, יבואו יום ויחזו בתשובה. פעם נדלק, זהו זו. מעולם לא תחבא. מעולם. הנשמה שאתה בי תהורה היא, אתה בראתה, אתה יסעתה, אתה מפחתה בי, זהו זה. זהו זה איש הקשר בין האדם לקדוש ברוך הוא. צריך שיהיה פעם איזה פרסומי ניסה. צריך פעם שפעם לפחות האדם ידלק. לפחות שהאדם פעם ידלק. פעם שנדלק זהו זה. פעם שנדלק זהו זה. לפחות אנחנו בני תורה ברוך השם. אנחנו בני תורה ברוך השם. אנחנו כבר דלוקים כל הזמן. רק רבותיי, ההבדל בין הבן תורה לאדם פשוט הוא איום ונורא. לחשב שרב שרף ורב רווח ורב עזריאל ורב עציה הם יסבירו לכם שהמצב ההבדל בין בן תורה לאדם סתם בן אדם הוא ההבדל הוא נורא והיום הוא נורא והיום למה? כי פשוט הבן תורה הצערה הוא תמיד אחריו הוא תמיד אחריו הוא לא ייתן לו הוא לא ייתן לו הוא לא ייתן לו מרגוע לנפש הוא לא ייתן לו לזוז ורחמה יצלן הוא תמיד חי בסכנה הוא תמיד הוא חי בסכנה בתורה למה היא, כמו שאומרים, יותר ואדם רוצה להיות גדול בתורה, היצרה, הוא גובר עליו, ולא להשם עוזר לו, אינו יכול לו. ולכן, רחמנה אצלן, הכיבוי אצל הבן תורה, הוא יכול להיות דרמטי, דרמטי, יכול להיות מסוכן. אם הבן תורה נכבה, למה? כי חזר אומרים, מי שעוזב אותי יום, איזה בנו יומיים. למה אצלן? למה כי הבן תורה, הקשר שלו עם הקדוש ברוך הוא חזק מאוד. וכשהבן תורה מתחיל להתנתק מעבודת השם, כשהוא מתחיל להתנתק קצת מהקשר שלו עם הקדוש ברוך הוא, הסכנה היא גדולה מאוד, רחמה אצלן. הסכנה גדולה מאוד. ומי יודע מה יכול לקרוא רחמה אצלן? זה... כי המציאות של היצרה והסטן אצל הבן תורה יותר... מהשי צהרה הוא ליד האדם שהוא עם הארץ המציאות שלו יותר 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 לכן רבותיי צריך הרבה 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 זהירות הרבה זהירות ולכן הכיבוי אצל הבן תורה רחמי צהרה יכול להיות ממש מסוכן מסוכן מאוד מסוכן מאוד מסוכן מאוד ראינו שבית המקדש נחרב בגלל בני תורה הבית המקדש קמצא מה היה שם אמר מאחר וישמע חכמים שרואים מה שהולך ואף אחד לא מוחה אז משמע שגם הם נחים נוח להם הלך ולשין עליהם אז הם גרמו לחורבן בית המקדש תסתכל עוד פעם בגלל אותו רבי אלעזר הענווה שלו שמע לא להקריב את הקורבן של הרומאים נחרב בית המקדש הייתה ענווה שלו היה לה איש ענבה, איש ענבה, איש ענבה שצריך להשתמש בה לטובה, איש ענבה שכדאי לו להתענב, כדי שחס וחילה לא להביא נזק לדרך הענבה הזאת, רואים רבותיי שאצל הבני תורה, הנזק שיכול לצאת מהבני תורה, זה יכול להיות מסוכן מאוד, לכן הרבה הרבה חכמים יזהרו בדבריכם אומר, כתוב שם בפרק אבות, שני אנשים בוחרכים ויתעורח מאצלן רבותיי בזה תרצנו את השאלה של הבני שחר, בזה תרצנו את השאלה של אדמו מצאנץ, ובזה רבותיי הבנו קצת את הנס הזה של חנוכה. הנס הזה של חנוכה הוא נס גדול מאוד, נס גדול מאוד, ולכן אנחנו צריכים לעורר אצלנו את הנס הזה, לא שתם ככה לעורר אותו ולשכוח ממנו, אלא פשוט לעורר אותו ולהיות קשור זה הנס הנרות הללו קודש הם מה זה הנרות הללו זה, אנחנו לא מתכוונים על ההדלקה עצמה של הנרות הללו קודש הם לא אנחנו מתכוונים על כל התורה כולה כי כל התורה זה נרות
כל תורה זה מצוות, כל עוד זה נער, כל עוד זה מדליק את האדם, האדם נדלק עם זה האות. זה ממש כל עוד. הרי עוד בספר תורה, עוד חסר בספר תורה, כל ספר תורה פסול. אז הנערות הללו, קודש הם, ואין לנו רשות להשתמש בהם. אנחנו לא יכולים להשתמש לעשות מהתורה קרדום לחפור בה. אנחנו לא יכולים להנות מהמצוות. אנחנו לא יכולים להתגאות עם המצוות. כי קודש הם. כי קודש קודשים הם. ורבותיי, לכן אנחנו אומרים, אם לא היה חנוכה, אז לא היו, אלה המצוות לא היו. אלה המצוות לא היו. אנחנו רואים שהיוונים רצו להעביר אסור על היהודים לסגור את הדלתות שלהם, אסור עליהם ללמוד תורה, אסור עליהם לשמוע נידה, אסור עליהם לשמור שבת, אסור עליהם ראש חודש. ראיתם, מעניין רבותיי, הראש חודש תמיד נופל בחנוכה. מעניין, למה? כי זה מה שרצו היוונים, רצו לעקור את הראש חודש. ובדווקא השתבח שמו לעד, נחו בכ"ה בכסלו. למה לא נחו לפני כן? כי רצה הקדוש ברוך הוא שיהיה גם ראש חודש באמצע, גם שבת יהיה באמצע, כן, וגם תהיה ברית מילה באמצע. רבותיי, רצה הקדוש ברוך הוא שיהיו, כי אלה החגים, כי הראש חודש הוא חשוב, כי הראש חודש הוא מזכיר לנו שישים מבראשית. הברית מילה מקשרת אותנו עם הקדוש ברוך הוא, שבת זה אות עם הקדוש ברוך הוא, והיוונים זה מה שרצו. אז לכן כל אלה החגים הטובים נופלים בשמונה ימים הללו. לפי זה רבותיי, אני מתריץ הקושה הגדולה של הבית יוסף. הבית יוסף שואל, הרי המתאנס היה רק לשבעה ימים, כי על היום הראשון מצאו את השמן. לא ניכנס בפרטים בתים כל מה שמתרצים חזל, אבל על כל פנים הנס היה כשבעה ימים, כי בשביל היום הראשון מצאו. אפילו אם נגיד עצם שמצאו זה נס, אז יש כאלה שיסכימו עצם שמצאו זה נס, ויש כאלה שלא יסכימו עצם שמצאו כמצאו, כי היה מציאות, זה היה את המציאות, היה, אולי שכחו, היוונים שכחו אותו, אולי לא ראו אותו, אז יש כאלה שיכולו להגיד, לא היה כאן נס. אי, ודאי, אנחנו מאמינים. אנחנו אומרים, כן, היה פה נס. יש כאלה שהגידות, לא. אז חזר הקושי דוחתה. אם לא היה פה נס, אז בשביל מה אנחנו קובעים, אומרים שמונה ימים? יש כאלה שאומרים, לא, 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 עובדה שמצאו, זה נס. יש כאלה שאומרים, לא. העובדה שמצאו, זה לא כל כך נס, כמה, כי זה מציאותי, אולי היוונים שכחו, לא ראו אותו, היה שם איזה חייל עצלן, שלא ראה את ה... ובגללו עוד פעם היה, אז הנס היה שבעה ימים. אבל הנס היה רבותיי באמת, לשמונה ימים, למה? כי רצה הקדוש ברוך הוא להחזיר את העטרה ליושנה, כי רצה הקדוש ברוך הוא שיהיה גם ראש חודש באמצע. רצה הקדוש ברוך הוא שיהיה גם איזה ברית מילה באמצע. כי רצה הקדוש ברוך הוא, לכן הקדוש ברוך הוא רצה שיהיה שמונה ימים, וזה הנס. הנס כדי לגרום הנרות הללו קודש הם. רצה הקדוש ברוך הוא שחזק קבעו שיהיה שמונה ימים, ככה ש... למה? כי עובדה, עובדה שעם ישראל חזה למסלול של לעשות ברית מילה, חזה למסלול לקיים שבת, חזה למסלול לברך על הראש חודש, וחזה למסלול לקיים את כל המצוות, זה הנס הגדול, זה הפרסום הנסע. ולכן חיית שיהיה שמונה ימים, כי בשמונה ימים יש תמיד איזה ברית מילה, תמיד איזה שבת, תמיד איזה ראש חודש, תמיד יש משהו. לכן רבותיי, גם על יום הראשון הנס הוא של הפרסום הניסה. הנס הוא כדי, הנס הוא שלולי הברית מילה מה היינו שווים, לולי הראש חודש מה היינו שווים, לולי השבת מה היינו שווים, לולי התורה מה היינו שווים. ומעל הכל הנשמה הטהורה, ששמונה זה אותיות נשמה. מה מחזיק את הנשמה לעם ישראל? זה קיום התורה, הברית מילה, השבת, הראש חודש, טהרת הפה, טהרת העיניים, טהרת הלב, טהרת המוח. זה מה שמחזיר את הנשמה. רבותיי, אני מסיים בדבר קטן, תשמעו אותו טוב, תשמעו אותו טוב. הבני שכר אומר דבר יפה מאוד, ממש כל כך נהניתי מהבני שכר אומר, מה פירוש כפת לו זקוק לה? הוא שאל שאלה, אנחנו תרצנו השאלה שלו לפי איך שהבנו אותה.
אבל הוא נותן תשובה יפה ופשוטה. הוא אומר ככה, אומר, מה זה כפת לו זקוק לה? אומר שאם אדם עשה מצווה, אפילו לא עשה אותה לשם שמיים, מהחבי עשה אותה, לא זקוק לה, הוא לא יפסיד אותה. זה באמת, באמת זה חידוש גדול. אני הפעם לא חשבתי תמיד אני חשבתי אדם שעשה מצווה ואין בעל שם שמיים, אדם שהתגאה באיזה מצווה והוא אדם הוא הפסיד אותה. בא אומר לך, כפת לא זקוק לה. אפילו שהוא קיבל את המצווה, הוא לא עשה אותה כמו שצריך, עם כל זאת לא הפסיד אותה, לא הפסיד אותה. תראי זה חסד שמיים. אבל אני מוכרח להסביר, ודאי ודאי זה רק בדיעה עבד, אני אומר רק בדיעה עבד, אבל לך תחילה לו, לך תחילה אדם טוב, אדם מפעם מפעם היה אנוס, גאווה, הוא עשה משהו בלי, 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 בלי כוונה, בסדר, אלא כפת לו זקוק לה. אבל אם האדם, כי היהדות הדרך התורה, הוא לא עומד על זה, עקפת לו זקוק לה, שאדם יעשה דברים, הכל לשינוי שם שם. נכון, מתוך שינוי שמה, הבא לשמה, בסדר, אבל שזה יהיה בבחינת בדיעבד, להיזהר, רק בבחינת בדיעבד, אבל לא בשביל בן תורה, בשביל בן תורה צריך להיזהר הרבה, טוב, פעם, יכול לקרוא לנו שפעם, האדם מתדרדר מבחינה רוחנית, בסדר, אז הקדוש ברוך הוא, עוזר מסייע, אבל שזה לא יהיה תדיר, שזה לא יתדיר, להיזהר. רבותיי, אני מברך אתכם שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה והצלחה כן רצון, ואני מברך אתכם שבעזרת השם תיהנו מאורות החנוכה בעזרת השם, ואל תשכחו מה שחז"ל אומרים, כל מי שמסתכל, כל מי שמדליק איש וביתו, כל מי שמדליק נרות חנוכה, יש לו בנים תלמידי חכמים. רבותיי, אני סתם אמרתי פעם, אמרתי אז מה זה, כל אחד שידליק, אז כל אחד ידליק, הרבה אנשים מדליקים ואין להם תלמידים ואין להם ילדים תלמידי חכמים. ואחר כך שאלתי שאלה, חס וחלילה, רוב העולם מדליקים, רוב העולם מדליקים, וכלכאורה רוב העולם היו צריך שיהיה להם תלמידים, ילדים תלמידי חכמים, אבל למעשה זה לא מה שאנחנו רואים. איך אפשר להסביר את זה? אבל הפשט הוא, רבותיי, בשעה שאדם מדליק הוא צריך להגיש הנרות הללו קודש הם. כן, כשאדם מגיש והנרות הללו קודש הם, אז הוא נשפע מהאור הגנוז שיוצא מהמנורה, ובעל ידי זה הוא מסלק את החושך שהיה על פני תהום. חושך על פני תהום זה מלכות יוון. בזה שאדם מדליק הוא מסלק את החושך, אז הוא נעזק. כשאדם מסתכל ונהנה וזוכר, ונהנה ומה שזוכר, נהנה מהפס ומניסה מהנשן עשו לאבותינו, ומתעורר, אז מן השמיים מה עושים לו? אז נותנים לו לטעום מאור הגנוז שהיה בששת ימים בראשית, שהיה ביחד עם החושך על פני תהום, ושהקדוש ברוך הוא גנז אותו. למה גנז אותו? כדי שהאדם יתעורר על ידו, כדי לסלק את החושך של מלכות יוון, של מלכות רומי. אבל אם האדם סתם מדליק את המנורה ולא חושב על שום דבר, הוא רק מדליק אותה ומדליק סיגריה אחר כך, ועם כוס קפה, ויושב לו עם עיתון, וזה לא יכול לגרום לעצמו ליהנות מאור הגנוז. וזה לא יכול לגרום שהבנים שלו יהיו תלמידי חכמים. מי, רבותיי, זוכה להיות שיהיו בנים תלמידי חכמים? אז זה באמת, זה שמדליק ונהנה מהסיפור, מהפרסומיניסה, וממש הוא מושך עליו, אוטומטיק, אוטומטיק, בזה שהוא מושך עליו, הוא מושך גם על הבנים שלו. אם הוא זוכה למשוך עליו, וישואב את האור הגנוז שבחנוכה, שיש בנרות הללו קודשים, אז הוא אחר כך משפיע מהאור ששאב ומשך עליו לבנים שלו, אז הם יכולים להיות לשמיים. אבל אם הוא סתם מסתכל ויושב לו, ואחר כך הולך ומטייל, אחר כך פטפט עם אשתו, הוא סתם מסתובב, הוא נכנס לאינטרנט, הוא נכנס למחשבי ורואה פה ורואה שמה, מה ימשך עליו? אז כבר הוא, תסלחו לי להגיד את זה, אז הוא בבחינת כבר הוא, הוא, הוא,
הוא הדליק עצמו וחיבה את עצמו. צריך להמשיך את ההדלקה. צריך להמשיך את ההדלקה. הרי רבות אחרי 8 ימים. אין יותר מנורה. זהו זה. אז מה, קפת? לא. קפת, כן, קפת לא זקוק לה. אחרי 8 ימים זה קפת. אתה כבר לא מדליק אותה. אבל לא זקוק לה, כי אתה נהפכת למנורה עכשיו. אתה עכשיו נשאר דלוק לכל השנה. המנורה עצמה היא נכבית. אבל מי לקח את מקום המנורה התאורה? אתה, הבן אדם. הבן אדם, הקפת לא זקוק לה, עכשיו זה אתה. עד מתי? עד בעת השם בעת מנשח צדקינו. לכן רבותיי, חנוכה וחנוכה זה אותיות ונחכה. מלשון נחכה לו. אף על פי שהתמהמה עם כל זאת אחכה לו. חנוכה זה אותיות נחכה. נחכה. נחכה בעת השם עד ביד גויז, אבל נחכה עם החנוכה הדלוקה שישבנו, שחיילות היא נחמית. אני מברך אתכם בחג שמח, בזכות אבות תגן ועדכם, ואני מברך את הרב הגאון רב השרף, מבקעת חג שמח, לרב רווח, לרב אוחיון, לרב עתיה, לרב עזריאל, ושהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה והצלחה, לאברכם היקרים, למשפחות שלכם, לבנים שלכם, לנכדים שיהיו לכם ואלה שיש להם, ובזכות תורה קדושה תגן בעדכם, תתחזקו, תתחזקו, שיהיה לכם ילדים יראי שמיים, ילדים טהורים, ילדים צדיקים, ואיך? עדי שאתם חנכים אותם. לכן חנוכה נקראת חינוך, אתם חנכים אותם. איך אתם חנכים אותם? אתם חנכים אותם על ידי דרך האור הגנוז שאתם ממשיכים עליכם, ושאתם ממשיכים אותו על הבנים שלכם. שהשם שיצליח דרככם, אמן.